שלום, שמי ליטווק ואני חוקרת חדשה במכון למדעי החיים באוניברסיטה העברית. גם אני למדתי וחונכתי כאן באוניברסיטה העברית בחוג למדעי החיים. עשיתי כאן תואר ראשון, שני ושלישי, והיום אני מאוד שמחה לפתוח כאן את המעבדה שלי ואת הצוות שלי. הקמתי כאן את המעבדה שלי לפני כשנה וחצי. אנחנו כרגע ממש בימים אלה מקבלים את הציוד והריהוט החדש למעבדה שלי. המעבדה שלי חוקרת את אוכלוסיית המיקרואורגניזמים החיים בגופנו. אתם אולי יודעים, אבל בגוף שלנו יש קהילה מאוד גדולה של יצורים שאינם אנחנו, שהם מיקרואורגניזמים, חיידקים, וירוסים, פטריות, ארכאות ואוקריוטים, שביחד נקראים המיקרוביוטה של הגוף שלנו. אוכלוסיית המיקרוביוטה הגדולה ביותר שנמצאת על גופנו נמצאת במעי הגס. שם יש כמות אדירה של חיידקים ושל כל המיקרואורגניזמים. אנחנו מדברים על 10 בחזקת 13 חיידקים במעי של אדם בוגר, זו כמות עצומה. כיום מה שידוע לנו במחקר זה שהמיקרואורגניזמים האלה מהווים חלק טבעי וחשוב מהגוף שלנו, יש להם פונקציות מאוד מאוד חשובות. הם לא מגיעים רק בכמויות מאוד גדולות, אלא גם יש מגוון מאוד גדול שלהם בגוף שלנו. ומה שמעניין אותי במחקר שלי ובצוות שלי, זה מה שאנחנו חוקרים, זה מה קובע את המגוון הזה, כיצד הוא חשוב לבריאותנו, ומה התפקידים של כל החיידקים האלה והמיקרואורגניזמים האלה. אנחנו מתמקדים בווירוסים ובחיידקים. השאלות שאנחנו שואלים זה מה גורם לחיידק אחד לגדול במעי שלנו, בעוד לחיידק אחר לא. מהו חיידק טוב, מה עושה חיידק רע, חיידק מחולל מחלה במעי, מהם הכוחות, מהם האינטראקציות ששולטים במערכת המורכבת האלה, ובמיוחד מה שמאוד מעניין אותנו זה איך המצב שלנו, הבריאות של האדם, משפיעה על האוכלוסייה הזאת. מה קורה כאשר אנחנו חולים? כאשר יש לנו דלקת במעי, כיצד מושפעת אוכלוסיית המיקרוביום של המעי שלנו ממחלה ומדלקת? האם החיידקים עצמם משפיעים על המחלה חזרה? האם אוכלוסיית הווירוסים במעי שלנו מושפעת ממחלות באדם? מה קורה כשאנחנו מקבלים טיפול? כשאנחנו מקבלים טיפול אנטיביוטי? כשאנחנו מקבלים תרופות שונות? האם הדיאטה שלנו משפיעה או מושפעת על ידי אוכלוסיית המיקרואורגניזם שלנו, המיקרוביוטה שלנו? כל השאלות האלה אנחנו מאוד מתעניינים במעבדה שלי. אנחנו כרגע, בשנה הבאה אנחנו ניכנס למעבדה החדשה שלנו, ואנחנו מתכוונים להרחיב את הצוות. אם אתם מעוניינים לדעת עוד, אתם מוזמנים לחפש את האתר שלנו ואת המייל שלנו ולפנות אלינו בשאלות אליי או לכל אחד מהצוות שלי. שיהיה לכם בהצלחה בלימודים ומוזמנים לפנות.